יוחנן כף א'. אחרי כן הוסיף ישוע להיראות אל תלמידיו ליד ים טבריה. הוא הופיע בדרך זאת. שמעון קיפה ותומה הנקרא דידימוס היו יחד עם נתנאל מקנה שבגליל ועם בני זבדאי ושניים אחרים מתלמידיו. אמר להם שמעון קיפה, אני הולך לדוג. אמרו לו, גם אנחנו באים איתך. הלכו ונכנסו לסירה ולא לכדו מאומה באותו לילה. עם בוקר עמד ישוע על החוף, אך התלמידים לא הכירו שזה ישוע. אמר להם ישוע, בניי, אין לכם דגים? השיבו לו, אין! אמר להם, השליחו את הרשת בצדה הימני של הסירה ותמצאו. הם השליחו ולא יכלו עוד למשוך אותה מרוב דגים. הגיב התלמיד האהוב על ישוע ואמר לחיפה, זה האדון! כאשר שמע שמעון קיפה שזה האדון, לבש את בגדו החיצון, כי גבו היה חשוף, והתחיל עצמו לים. אך יתר התלמידים באו בסירה הקטנה, כשהם גוררים את הרשת עם הדגים, כי לא היו רחוקים מן החוף, אלא כמאה מטר. כאשר עלו לחוף, ראו גחלים ארוחות, ודגים מונחים עליהן, ולחם. אמר להם ישוע, הביאו מן הדגים אשר לחדתם כעת. עלה שמעון קיפה ומשך את הרשת אל החוף, והיא מלאה דגים גדולים, 153, ואף שהיו רבים כל כך, לא נקראה הרשת. אמר להם ישוע, בואו, אכלו. אף אחד מהתלמידים לא העז לשאול אותו מי אתה, כי ידעו שהוא האדון. ניגש ישוע, לקח את הלחם ונתן להם, וכן גם את הדגים. זאת הייתה הפעם השלישית שישוע התגלה לתלמידים אחרי קומו מן המתים. לאחר שאכלו, אמר ישוע לשמעון קיפה, שמעון בן יוחנן, האם אתה אוהב אותי יותר מאלה? השיב לו, כן אדוני, אתה יודע שאני אוהב אותך. אמר לו ישוע, ראה את לאי. שאל אותו פעם שנייה, שמעון בן יוחנן, האם אתה אוהב אותי? השיב לו, כן אדוני, אתה יודע שאני אוהב אותך. אמר לו ישוע, נהג את צוני. שאל אותו פעם שלישית, שמעון בן יוחנן, האם אתה אוהב אותי? התעצב קיפה על ששאל אותו בשלישית, האם אתה אוהב אותי? ואמר אליו, אדוני, הכל אתה יודע. אתה יודע שאני אוהב אותך. אמר לו ישוע, ראה את צוני. אמן. אמן אני אומר לך. כשהיית יותר צעיר, חגרת את עצמך והלכת לאן שרצית. אבל כאשר תזקן, תפרוס את ידיך, ואחר יחגורך ויוביל אותך אל אשר אינך רוצה. זאת אמר ברומזו על אופן המוות שיכבד בו את האלוהים. לאחר אומרו זאת אמר אליו, לך אחריי. קיפה פנה וראה את התלמיד האהוב על ישוע הולך אחריהם, זה שגם נשען על ליבו בעת הסעודה ושאל, אדוני, מי הוא המסגיר אותך? כשראה אותו קיפה אמר אל ישוע, אדוני, והוא מה? הישיב לו ישוע, אם רצוני שהוא יישאר עד בואי, מה אכפת לך? אתה לך אחריי. לכן נתפרסם הדבר הזה בקרב האחים שהתלמיד ההוא לא ימות. אולם ישוע לא אמר לו שאינו עתיד למות, אלא אם רצוני שהוא יישאר עד בואי, מה אכפת לך? זהו התלמיד אשר מעיד על הדברים האלה, ואשר כתב אותם, ואנחנו יודעים שעדותו אמת. יש עוד מעשים רבים אחרים שעשה ישוע, ואילו נכתבו במפורט, חושבני שהעולם עצמו לא היה יכול להכיל את הספרים הנכתבים.